אנחנו אומרים שלום לורדית יצחקי לייבוב. אהלן, שלום לכולם. את מנהלת תוכניות בג'וינט אשל ישראל. נכון, אני מנהלת תוכניות בתחום העצמאים של אשל ג'וינט ישראל, כן. אז הקורונה לא רק שם את הזקנים בקבוצת סיכון, אלא גם יצרה איזשהו העמקה ואיזה מין סוג של יחס מרתיע, נרתע, מבודד. תראה, זה תלוי, אפשר להתייחס לתפיסה ולבוננות מה קורה כרגע עם קורונה ועם הדאגה לקהילת הקשישים, אפשר להסתכל על זה מהרבה מאוד כיוונים. בהחלט יש פה קהילה שדואגים לה, שאנחנו כולנו שמנו אותם כמושא לדאגה ועושים הכל כדי לשמור עליהם. יחד עם זאת, הסיפור של העובדה שבטווח כשאתה אומר זקנים או קשישים, יש ערב רב של גילים, החל מגיל 60 ועד 100 לצורך העניין, אז מכניס את האוכלוסייה הזאת בעצם לאיזושהי התבוננות על עצמה, ויש פה ערב רב של גילים, יש את הגיל הכרונולוגי, שזה בעצם הגיל שמניין השנים שהאדם חי על האדמה, ויש את הגיל הביולוגי שלרוב מבלבלים ואומרים שהוא הגיל התפקודי, שזה בעצם מה המצב האיברי, מה המצב הפיזי של האדם ואיך הוא מתפקד, מה מידת העצמאות שלו, ובתוך כל הדבר הזה יש גם את הגיל הפסיכולוגי והגיל הרגשי, שבעצם באיזו הוויה אני מתהלך כאן בעולם. ובני ה-60, בני ה-60, ה-70 ומעלה, טווח הגילאים הזה, מוצא את עצמו פתאום, מוגדר כאוכלוסייה סיכון, שמוגדרת על פי גיל, ולא על פי מצב בריאותי, ולא על פי מצב תפקודי, וזה יוצר בהחלט הרבה מאוד רעש אצלהם. איך זה מגיע אלייך מהשטח? הם שומעים, הם אומרים משפטים מאוד מאוד ברורים של רגע, מה פתאום? היום בבוקר אני עוד קמתי בבוקר לעבודה, עוד עבדתי. היום בבוקר קמתי ובעצם הייתי משמעותי ותמכתי בילדים שלי ובנכדים שלי, והייתי מאוד מאוד משמעותי במשפחה, ואני גם קמתי בבוקר ואני גם מטפל בהורים מאוד מבוגרים. לרוב לבני הגיל האלה יכולים להיות גם הורים בני 90 ומעלה. מה פתאום שמו אותנו בתוך קבוצת גיל? אני בכלל לא בסיכון, אני בריא, אני מתפקד, אני בהוויה שלי לגמרי חיוני. חיוני, בדיוק, כן. חיוני. ופתאום הבידוד הזה הוא כמובן מאוד מאוד קשה לכולנו בוודאות, אבל האוכלוסייה הזו בעוד יותר, משום שהם... הרבה מאוד מהאוכלוסייה הזו, או אוכלוסיית המבוגרים יותר, קשישים יותר, שגרת היום שלהם יכול להיות שבמידה מסוימת דומה לשגרת היום העכשווית. זאת אומרת, אני לא רוצה חלילה גם אני להישמע גילנית, אבל האדם המבוגר יותר, שהפעילות שלו היא קצרה יותר במשך היום, והוא נח יותר במשך היום, לא בהכרח, זה לא בהכרח מאפיין את בני הקשישים, בתקופה הזו, או לפחות את הרצון שלהם להתנהל ולהתנהג אחרת. יש קולות שעולים מהשטח ואומרים שצריך לעשות עכשיו משהו, או שמחכים שיעבור זעם כדי לשנות את את התפיסה, או להמשיך להיאבק בגילנות כאילו אין קורונה ולהפך? תראה, אני חושבת שכולם מבינים שכרגע זה לא הזמן לעשות מעשה, וצריך בהחלט להקשיב להנחיות של משרד הבריאות ולשמר את כולנו חזקים ואיתנים בפני הקורונה הזו. אבל בהחלט הסיפור הזה של קולות שאנחנו שומעים של אנשים שמדברים דווקא עכשיו על הרצון שלהם אולי לא לפרוש משוק העבודה ודווקא עכשיו לחזור לשוק העבודה, משום שהרבה מאוד מהם דואגים היום למצב הכלכלי, למצב הכלכלי שלהם, כן, ולמצב אנחנו... הכלכלי של המשפחות שלהם. כמובן, ורדית יצחקי לייבוב, ואנחנו חייבים לסיים את השיחה הזאת, מנהלת תוכניות בג'וינט אשל. תודה רבה על השיחה, ונקווה שנדע ימים טובים יותר. תודה. אמן, ובהצלחה לכולם. תודה, להתראות.